אולי אני אתן לכם עוד פעם דברים שכבר קראנו בפעם הקודמת, אבל נחזור על זה. אז כן, אז בסעיף צדיק ח' אנחנו מגיעים למסקנה. אמר כוזרי, הנה מדבריך עולה חיזוק לדעה שהאמנתי בה ושראיתי בחלומי, כי אין האדם מגיע לעניין אלוהי אלא לדבר אלוהי. רצוני לומר במעשים שיצווהם האלוהים. כלומר, הנהייה הנשמתית הבאה לידי ביטוי בנשמת הגר היא תביעת המעשה הרצוי. כלומר, המעשה המצווה מאת השם. בחלום חייו המבטא את משאת נפשו, משתקפת המגמה הנשמתית של כל היש. העניין האלוהי עומד ביסוד ההוויה כולה, ומתרכז בסגולת ההוויה הכלל ישראלית. הוא מתברר בעומר החיים ההיסטורי של עם ישראל, הולך ומגלם באופן מעשי את הרצוי האלוהי. וזה מה שהתברר מדבריך. זה מה שעולה מדבריך. חיזוק לדעה שהאמנתי בה ושראיתי בחלומי. שאם לא כן, ממשיך הכוזרי, היו הרי רוב בני האדם מגיעים אל העניין האלוהי, שהרי כולם משתדלים, אפילו אחוזי בכוכבים, ובעלת הנסמאות, ועובד האש, ועובד השמש, ומעניני השניות, וזולתם. אמנם כבר לאל, בסימן ע"ז, ע"ט, שמע המלך את הקביעה, כי הדברים המכשירים לקבלת הרשמים האלוהיים, אינם בהישגם של בני האדם, כי לזאת דרושה חוכמה אלוהית שלמה ומפורשת במילואה על ידי השם, ורק מי ששרה עליו הדבר הזה וקיים אותו בגדריו ומתנהב בלב שלם הוא המאמין. ושכל יוזמה מלאכותית בעניין זה היא בבחינת השחל באוצר התרופות. מלכאורה כבר שם היה אמור לצאת בהכרזה על מציאות חיזוק לדעתו, כי אין האדם מגיע אל העניין האלוהי אלא בדבר אלוהי. ומדוע הוא מכריז על כך רק עכשיו? אלא שכל עוד לא התבררה לו השאלה כיצד ייתכן הקשר באופן ממשי, כלומר, כיצד אפשר לדעת בוודאות שהתכנים הרעיוניים הנמסרים על ידי היהודים הם אמנם דבר השם, והמעשים שלהם הם אמנם מעשים שציווהם האלוהים, אז הוא אינו בטוח שהגיע למקום אותו חיפש, ועל כן הוא מתעניין ומבקש. המשך להסביר לי כיצד קמה דתכם, מה היה התהליך שבו התבססה כדת האמת הנושאת את האינפורמציה האלוהית המוחלטת. אמנם כאן, עם הרחבת הבירור כי לישראל תכונת חיים סיגולית אלוהית, תכונה מתבחנת באופי החיות ההיסטורית הניסית, הנבואתית, עניין אלוהית, מתבססת בו ההבנה שהאינפורמציה האלוהית איננה אלא נגזרת של ההוויה האלוהית שבעצם חיי האומה. בזאת הוא מבין שהדרך לאחיזה ממשית בצו האלוהי המוחלט היא באמצעות תכונת חייו הסיגולית של ישראל. משום שמסגרת התבנית הנשמתית של ישראל, בקטגוריות הייחודיות שלה, כלומר בתבניות הייחודיות של אופי החיים הכלל ישראלים, בספיגה של רשמי העניין האלוהי שבצורתה, שבאופי חיותה, זה פרום של מילה צורתה, הכוונה אופי חיותה, היא קשר מציאותנו השפלה עם העניין האלוהי. כלומר, הנפשיות הישראלית המיוחדת היא מגלמת את חוכמת הרצון האלוהי בתצורות השונות, המחשבתיות, מוסריות, ערכיות, אסתטיות, דיבוריות, הרגשיות, דמיוניות והמעשיות, לפרט, למשפחה, לאומה ולכלל האדם, ומאפשרת בזאת לחיות חיים אינסופיים גם במסגרתם של זמן ומקום, גם בתוך מועקה של חומר אחור ורוח כהה, בלשונו של הרב קוק. הוא מבין שההוויה הישראלית היא מבוע הציווי האלוהי. על כן כאן ובזאת הוא חש שמצא את מבוקשו. עד כאן הגענו בפעם קודמת. אכן, בנקודה זו, ממערג דברי החבר מתחילת דבריו ועד כאן, עולה תמונת שיטה שלמה. ופה עם המסקנה, אני מוצא לנכון לסרטט אותה, את קוויה של השיטה השלמה. מה השיטה שעולה בסך הכל מכל דבריו של החבר? אמונה
היא הקשר לאלוה, המתקיים בהוויית החיים הלאומית של ישראל, שהעניין האלוהי מהווה אותה, מתחבר בה, כלומר שורה, דבק ומתגלה בה. תכונה אלוהית זו איננה ברת חלוף, אלא ממד מציאותי קיים הבא לידי ביטוי בהיסטוריה הניסית המופלאה ובתבניות הנפשיות שרושם המציאות האלוהית העליונה בהן בנבואתיות. פועמת הנבואתיות ונמשכת בקבלה המסורתית הבינדורית ומעידה על צורת ההסתכלות, הראייה הפנימית, ראיית הנעלם, שהיא מופע של החוכמה המחוזקת בעניין האלוהי, המנהלת את חיי האומה לאורך דורותיה בתודעת על אלוהית, תודעת הבריאה. זו האמונה בישראל. עוד פעם אני אקרא לכם את זה. עוד קצת, עוד כמה שבועות. במאורעותיה המכוננים הופיעה הנבואתיות הסגולית בנבואה הממשית, וביררה חלק מתחני הרעיונים והמעשיים המצוות. בהמשך הספר התברר שהקבלה המסורתית ממשיכה לברר את תכני האלה ולהופיע את מלוא שיעור קומתה האלוהי, ובתהליך זה בהמשך הדורות גם משלימה בהשראתה הנבואית התורית את מכסת המצוות. זו הדת בישראל. עוד פעם, אני חוזר את זה, כי בשורות האלה האמת היא שלכם, שאתם אמורים להיות בוגרים של כל מה שלמדנו פה, אז זה אמור להיות מובן. אם כי מכם אני מצפה שגם אתם תראו כמה, שאם היינו מקרים את השורות האלה לא לכם אלא אנשים בתחילת העניין, לא היו מבינים. אבל מכל מקום, פה זה אומר את הכל, אומר את כל מה שלמדנו. עוד פעם, לכן בנקודה זו ממערק דברי החבר מתחילת דבריו ועד כאן עולה תמונת שיטה שלמה. אמונה היא הקשר לאלוה. הקשר לאלוה מתקיים בהוויית החיים הלאומית של ישראל, שהעניין האלוהי מהווה אותה, את הוויית החיים הלאומית של ישראל, מתחבר בה, כלומר שורה, דבק ומתגלה בה. תכונה אלוהית זו איננה ברת חלוף, אלא ממד מציאותי קיים הבא לידי ביטוי בהיסטוריה הניסית המופלאה ובתבניות הנפשיות שרושם המציאות האלוהית העליונה בהן בנבואתיות. פועמת הנבואתיות ונמשכת בקבלה המסורתית הבינדורית ומעידה על צורת ההסתכלות, הראייה הפנימית, ראיית הנעלם. אתם זוכרים שאחריה אין צורך לא בראייה ולא במופת, שהיא מופע, הראייה הזו, ראיית הנעלם, היא בעצמה מופע של חוכמה מחוזקת בעניין האלוהי. החוכמה המחוזקת בעניין האלוהי המנהלת את חיי האומה לאורך דורותיה בתודעת על אלוהית, תודעת הבריאה. זו האמונה בישראל. במאורעותיה המכוננים הופיעה הנבואתיות הסיגולית בנבואה הממשית, וביררה חלק מתחני הרעיוניים והמעשיים המצוות. זה כבר הופיע בצורה אינפורמטיבית. אמנם בהמשך הספר, את זה עדיין לא למדנו, אבל אני מודיע לכם, כדי שכבר פה, כשאנחנו מסרטטים את הפרופיל של התמונה, של השיטה, מה השיטה של רבנו, אז היא באמת תהיה מושלמת שם בסוף. בהמשך הספר, במאמר שלישי, שם התברר שהקבלה המסורתית ממשיכה לברר תכני האלה ולהופיע את מלוא שיעור קומתה, ובתהליך זה, בהמשך הדורות, גם משלימה בהשראתה הנבואית התורית את מכסת המצוות. ילך ויתברר שהמצוות לא כולם ניתנו בהר סיני.
זה מזמן אנחנו יודעים שלא כולם ניתנו בהר סיני, כי כמה מצוות ניתנו איפה? אתם אומרים? במראה. זהו, רק במראה. אברהם אבינו, יעקב, אדם הראשון. וכל הבנים, לא תרג מצוות ניתנו בסיני. מי אומר שתרג מצוות ניתנו בסיני? גורם לו? הרמב״ם. אנחנו עכשיו לא בשיטה הזאת. אבל לא רק המצוות האלה של פרובו ומילה וגיד המנשה, ואני יודע, חז"ל אומרים שבע ברכות ושבע אבלות, לא רק זה אנחנו לומדים, ושבת ודינים ופרה אדומה, מצוות אומרה, כמעט כמו סיני, זה כבר נמצא כבר ציבור. כבר נמצא כלל ישראל, כי הרמב״ם הוא כולו לוחם שהתורה היא רק מחייבת מזה שיש כלל ישראל בפועל ולא יצא לעבוד. אז מראה זה כמו סיני, לא כל כך משנה. אבל הכוזר ילך ויסביר לנו בהמשך שיש עוד מצוות שניתנו בהמשך הדורות. למשל מצווה שנקראת חנוכה ופורים, שעליהם אתה מברך אשר קידשנו במצוותיו, איפה ציוונו? ציוונו במה שהמצוות, הדלקת נרות שבת, ראש חודש, עירובין, נטילת ידיים. אלה מצוות שאנחנו מברכים עליהן אשר קידשנו במצוותיו, כיוון שהם ניתנו לנו בנבואה, ואם לא בנבואה, ברוח הנבואית, על ידי שופטים, מלכים, נביאים, בהמשך הדורות. וזה כל עוד היה מקדש והיה גי חיזיון, ובמקום השראה זה נאמר ברוח הקודש ובנבואה, והשלים את מכסת התרי"ג מצוות שניתנו לישראל. ובאמת צריך להבין בזאת שהנבואתיות הזאת של התגלות האמוניות, העניין אלוהית שמתגלה בעם ישראל, היא מתגלה בנצח ישראל, בנצח הדורות, דור לדור ששבח מעשיך, והדור ודור אמונתו. וחלק מן המצוות, כשיצאו ממצרים היה להם רק קצת מצוות, אתם זוכרים? כי היה להם גם קצת עם. ואחר כך היה להם הרבה מצוות. רוב המצוות ניתנו על ידי משה בסיני. ויש עוד קצת מצוות שניתנו בהמשך. כי העניין האלוהי בישראל הוא נצח ישראל. הוא לא נעוץ רק בנקודה, במאורע ההיסטורי של מתן תורה ההיסטורי. כי הוא היה מאורע מאוד מאוד גדול. מאוד מאפיין את המהות שלנו, ומכל מקום המהות שלנו הולכת ומתגלה בהמשך, לפני, אחרי, ברציפות אחת. וזו הדת בישראל. ברז, נהורה דנפיק מגוח השוחה, כמו שהזכרנו כבר את הרעיון הזה לפני זמן רב, בהקדמה שהקראתי לכם לפני שהתחלנו ללמוד את עצם הספר, אז דווקא על רקע המשבר והאכזבה הנוראה מחטא העגל, מוצא לנכון רבנו להסביר את סגולת ישראל ולברר את עומק עניינה. דווקא מתוך המשבר הנורא מתגלה הגדולה המופלאה. והיה הגדולה מן החטא ההוא. היה הגדולה מן החטא ההוא. כך אנחנו מפרשים, נכון? זה לא רק מין עוקצנות, אלא אדרבה, זה הכנה לעצם הטיעון. מן החטא מתבררת הגדולה. אמנם מתברר שהאור היוצא מתוך החושך כאן אינו רק דרך הופעת האור כדי שנוכל להעריך את האור או אף להבחין בהבקתו על רקע החושך. כי כאן מתברר שחטא העגל אינו רק מצע ורקע להסברת הנושא של סגולת ישראל, אלא שהחטא הזה הוא עניין אחד עם הסגולה ונגזר ממנו. מתברר שעניין החושך הוא אחד עם האור, כי מה שחולל את החטא היה הגודל הישראלי של הווייתו של העם הדבקה בעניין האלוהי, לא רק כתוכן רעיוני, מחשבי או כמושג של שאיפה דתית, רליגיוזית, אל מה שמעבר לכל המושגים הוא מרגש לפעמים עד תהום ומביא אף לאקסטאזה.
בהתנתקות מתחושות הממשות החיצוני. כל זה נכון בכל מקום שאתם רוצים, לא אצלנו. זה נכון. אצל פילוסופים, אצל דתיים, אבל זה מה שמתברר, שאצלנו זה לא. כי הדבקות הישראלית בעניין האלוהי היא המהווה וממלאת את עצם חייה. זו הנקודה העיקרית. בעניין האלוהי החי באומה כולה, הוא זה שמחולל את כל המציאות כולה, לא רק את עם ישראל, את כל המציאות, מדרג אותה ומגלם באיכות הישראלית, בחיות הישראלית, בפסיכיקה הקולקטיבית הישראלית שהיא נבואית, שהיא עניין אחד עם ספרת החיים הניסית, העולמית, החובקת את העולמיות כולה, כשם שהיא מייחדת את כל עם ישראל לכלל אישיות אחת המתנבט. עוד פעם, את המשפט הזה, העניין האלוהי החי באומה כולה, הוא זה שמחולל את כל המציאות כולה, מדרג אותה ומתגלם באיכות הישראלית. מה זה האיכות הישראלית? זה החיות הישראלית, הפסיכיקה הקולקטיבית הישראלית שהיא נבואית, והיא בעצמה עניין אלוהי, שהיא עניין אחד. הפסיכיקה הקולקטיבית הישראלית, הנפשיות הקולקטיבית הישראלית, היא עניין אחד עם ספרת החיים הניסית, העולמית. היא לא מטבע העולם, היא לא מהטבע, היא משהו מעל העולם. שהיא חובקת את העולמיות כולה. כל העולם כולו הוא מפרט שלה, אבל היא מתבטאת באופייה הייחודי רק באופי החיים הכלל ישראלי של כל דורות האומה. כשם שהפסיכיקה הקולקטיבית הישראלית שהיא נבואית, היא מאחדת את כל עם ישראל לכלל אישיות אחת מתנבט, כמו שהיה במעמד הר סיני, שהייתה שם אישיות אחת שהתנבאה. אמנם בגולת הכותרת של הופעת העוצמה של נשמת העולם הזו יראה שיבוש חמור, שיבוש שנגרם דווקא מן התביעה המופלאה והאדירה לגלם את התוכן האלוהי בכל הממדים כולם וגם בממד המוחש. אמנם אין לחטא זה כל קשר לעבודה זרה, אך ישנו בזה קלקול הגדלות הישראלית הנובע מן הגדלות ומבליט את תוכנה. אז מי שחושב שעם ישראל עבד עבודה זרה תחת הר סיני, אז הוא לא מבין בכלל, לא מתחיל להבין מה שקרה. אבל זה היה חטא חמור לעם ישראל, כי במה שהיה צריך להתגלם התערב שם הזיוף הקטן שלהם. ובזה מתברר גם מושג העניין האלוהי, שעניינו אחד עם המגמה האלוהית ההולכת ומחוללת את כל מדרגות המציאות ומעצבת בצורותיה את תבניות הנשמה הישראלית, ומהווה, מחוללת, יוצרת ומופיעה בזאת את מבוע ההדרכה הקונקרטית של התורה. כי איך נוצרת ההדרכה הקונקרטית של התורה? על ידי תבניות החיים האופייניות לעם ישראל. אופי העניין האלוהי המתגלה באופי החיים הישראלים, שהוא יתפרט, הוא יופיע לכל המצוות. ההתאמה למגמה חיה זו אינה רק במישור האינטלקטואלי, הרגשי או הדתי. כי ההתאמה היא טוטלית, כוללת כל, עד המעשה הרצוי. זו המחשבה התאומית של הפילוסופיה של שלילת הפילוסופיה. כך הרב קורא לזה, או הרב ציודה מביא את זה, של הפילוסופיה, שלילת הפילוסופיה, ככה כינו את הקוזרים, זה פילוסופיה של שלילת הפילוסופיה, משום שהפילוסופיה מצד עצמה אינה יכולה למצות אותה, כי הפילוסופיה היא באה להגיד מה אתה צריך לחשוב, אבל הפילוסופיה של רבנו אומרת שזה לא מספיק מה שאתה חושב, צריך גם מה שאתה עושה. וזה לא מספיק מה שאתה עושה, זה צריך מה שאתה מרגיש. זה לא מספיק מה שאתה מרגיש, זה צריך גם מה שאתה רוצה, מה שאתה מדמיין, מה שאתה חי באופן טוטלי.
אם החיים שלך הם חלק מהחיות האלוקית המתגלה באומה, זה נקרא דבקות בעניין האלוהי, או אמונה, או עמידה על המסגרת שמתוכה תדע מהו המעשה הרצוי. והפילוסופיה מצד עצמה היא מאוד דלה, היא מאוד פלקטית, היא מאוד חיצונית לעומת הממד ההווייתי הזה. וממילא הניסיון להתקשר לתוכן האלוהי באופן פילוסופי הוא שטחי. שטחי וממילא מזויף, וממילא לא נכון, וממילא ערכו. לא שונה עם כל האינטלקטואלית שלו, אינו שונה מבחינה מהותית מהגישה הדתית, או הגישה של עובדי האלילים. כולם אותו דבר. כולם יש להם כוונות טובות וביצועים דמיוניים הזייתיים. עם בירור זה, בנקודה זו, מתנסית נפש המלך באינטואיציה הנשמתית שלה, בשמחת מציאת המבוקש, אל מול שיעור קומתה המלא של הוויה הישראלית, הכולל באחדותו את הנבואה והמעשה החיצוני הגשמי, באורגניות חיה אחת, והוא מכריז, זה מה שביקשתי, זה מה שחיפשתי. זה הכיוון והדרך לגילום תביעת חלום חיי. כיוון זה נמצא בקוטב ההפוך לעמדת כולם, החוזה בכוכבים ובעל הטליסמות, כלומר עובדי כוכבים וקוסמים, ועובד האש ועובד השמש ומאמני השניות וזולתם, כלומר ואחרים, כלומר מי זה זולתם? זולתם מין מאמני השניות? מי זה זולתם? הדתיים. כי אין הבדל בין כל אלה, החוזה בכוכבים, בעל טליסמות, עובד האש, עובד השמש ומאמני השניות וזולתם. זולתם הם כנראה, הם לא חוזים בכוכבים, הם לא בעלי טליסמות, הם לא עובדי אש, לא עובדי השמש, לא מאמני השניות. אין הם אחרים. אבל הם אותו דבר. כי המחנה המשותף לכולם היא הוודאות שעל פי יוזמות פרטיות מתוך כוונה ורצון טוב ליחס עם האלוה, או כאשר ישנה תחושה פנימית או אינסטינקטים שעל פיהם מעריכים שמתקרבים לרצון האלוה, זה מספיק על מנת להבטיח זאת. גישה זו של כל אלה כאחד דוחה אותו, את המלך. אז זה מה שהוא אומר, כי עכשיו מצאתי את מה שביקשתי, את הדרך למעשה הרצוי. כי אם זה נרוץ בכוונה, שאם לא כן, הרי רוב בני אדם מגיעים לעניין אלוהי, שכולם משתדלים, אפילו חוזה הכוכבים, את הלסמות, ודאר, ודאר, וזולת. במאמר שני, ינסח רבנו את הנקודה הזאת בביטויה מפורסם. שהתחלה ממנו, מאת האלוה, ולא ממנו אנחנו. לא מאיתנו. בזאת עובדים אנו על הנקודה של ספר אחוז הרבים. כי פה אנחנו נמצאים בפסגה. אמנם יש לה לפסגה זו עוד מפרט אדיר שכל הספר מברר אותו עד סוף מאמר 50. מכל מקום, מיני לא תנוע. כי מה שנאמר פה זה הכלל. על כן בנקודה זו קובע רבי יהודה הלוי את הכרעתו של המלך לכיוון היהדות. שהוא פה, מבחינה ספרותית, מבינים? רבי יהודה הלוי יכל לתקוע את אכן מצאתי, או זה, תתקע את זה בכל מקום שאתה רוצה. למה דווקא פה? כי הוא קובע את זה פה, כי הוא רוצה להגיד לנו, פה זה הנקודה. פה הגענו למה שרציתי להגיד. מתחילת הספר, מה שרציתי להגיד, פה גמרתי להגיד. ישנה בזה הכרזה של רבי יהודה הלוי כלפי הלומד, קורא הספר, תבין, אם את זה הבנת, הבנת עכשיו, אם קלטת את כל מה שאמרתי לך עד עכשיו, הבנת מה רציתי להגיד לך. כבר הזכרנו לאל שלמען מטרותיו המתודיות של ריאל, הוא מייעד לדמותו של המלך כתלמיד תפקידים רבים. לפעמים תפקידו הוא של הלא מבין, או המבין בהבנה קטנה מינימליסטית. לפעמים עניינו לשכוח את הנאמר, וכל זה כדי לאלץ את החבר, המורה,
לחזור ולברר את דבריו. כמו כן ציינו שהמלך הוא בבחינת הנשמה, שבספר דעת תבונות של הרמח"ל אמר הנשמה, אמר השכל, כאשר השכל זה החבר. המלך הוא בעל החלום הנשמתי, יש לו אינטואיציות נפלאות, הוא נמשך מפנימיותו לאמת, וכשהנשמה הזאת מקבלת את מה שהיא רוצה, היא יודעת לזהות את מבוקשה בוודאות, זהו זה. וגם זה אחד מתפקידיו המתודיים ספרותיים של המלך, לחתום סוגיות. כשהדברים מתנסחים לפעמים על ידי המלך, הם מגיעים לגיבוש המסקנתי של העניין. לפעמים יאמר לחבר, משל נפלא אמרת, וכדומה. ובמקומות אלו, כאילו אומר לנו ריאל, שימו לב, זה חשוב, כאן העיקר. העיקרון מופיע פה, זה לא פרט, כי עם כלל השיטה. ופה בסימן צדיק ח' המלך הגיע למסקנה, הוא מנסח את הנקודה, וזו הנקודה. ובזה נחתם מה שהוסבר לנו בכל הנאמר עד כה. כל הדברים הלכו ובנו את הנקודה הזו. הכרזה הזו של המלך זו הדגשה של רבנו על השלמת מהלך ברור הדברים. בסימן לסיום הצבת התמונה השלמה של השיטה. גם עם סוף מאמר ראשון, בתחילת מאמר שני, שם מסדר ריאל שוב את הסיפור וההיסטוריה למלך שהלך למערה ומתגייר למייסה וכולי. והוא בא לומר לנו, גיבשנו וגמרנו את העניין, הסוגיה מוצתה עד תום. טוב. פרק הבא. סעיף הבא. משבין המלך, נראה פה את סעיף צדיק ט', אולי נקרא את זה אצל יצחק. אמר החבר, אכן, וכך הן מצוותינו כתובות בתורה מדיבור השם למשה, וממה שכתב משה ונתן לקהל הגדול ההוא בקיבוצם במדבר, לא הוצרח בו למסורת קבלה של יחידים, פרשה פרשה ופסוק פסוק. תכולות הקורבנות, ואיך מקריבים אותם, ובאיזה מקום, לזה צד, ואיך נשחטים, ואיך עושים בדמם ובעבריהם פעולות שונות, כולם בביאור מאת השם. כדי שלא יחסר מהם דבר קטן ויפסד הכל, כמו הוויות הטבעיות אשר מתחברות מיחסים דקים, לא יישגו מחשבות לדקותם, אשר אם הופרו יחסיהם, הפרה קלה, הייתה נפסדת ההוויה היא, ולא היה הצמח ההוא, או בעל החיים ההוא, או האיבר ההוא דרך משל, אלא נפסד או נעדר. וכן הזכיר איך ינותח בעל החיים המוקרב, ומה יעשה בכל איבר ואיבר, מה לאכילה ומה לשריפה, ומי יאכל ומי יסוף, ומי יקריב מכיתות שהמצווה בהן ואין לחרוג מהן, ואיך יהיו תכונות המחווים, כדי שלא יהיה בהם חיסרון, אפילו בתאורם ומלבושיהם. וכל שכן הכהן הגדול, אשר הותרה לו הכניסה אל מקום העניין האלוהי, מקום השכינה עם הארון והתורה, ומה שכרוך בזה מנקיות והטהרה, ומדרגות הטהרות והקדושות והתפילות, דבר שירח תיאורו. ואומנם סומכים בו על לימוד התורה, ומה שהעתיקו החכמים, והכל מדיבור השם למשה. וכן תכונת המשכן כולו הורתה למשה בהר, המשכן והאוהל, והשולחן והמנורה והארון, והחצר המקיפה אותם, ועמודיה ומסכיהם, וכל מלאכתם, הוראו לו רוחניים, וצר אותם גשמיים, אשר צוירו לו. וכן הבית הגדול אשר בנהו שלמה, ממה שהוראתה לנביא צורתו רוחנית, והבית האחרון הקדוש אשר יועד לנו, ממה שהוראה לנביא אשר שמו יחזקאל, הצורה והתכונה, ואין בעבודת השם השערה וסברה והתחכמות. ואילו היה זה, היו הפילוסופים מגיעים בחוכמותיהם ושכלם לחפל מה שהגיעו אליו בני ישראל. אז הנושא שלנו בסעיף הזה זה עבודת השם בקורבנות. משהבין המלך שבתורה ובמצוות של עם ישראל יש מענה לבקשת המעשה הרצוי שלו, נותן לו החבר תמצית מעניינם של המצוות המתגלם בקורבנות. כבר הערנו שרבנו אוחז במתודה של משה רבנו, ועל כן הוא ממשיך לכוון את סדר הנושאים בהם הוא עוסק לפי הכתוב בתורת משה. אחר מתן תורה, חטא העגל, הנושא הוא המשכן, מקום עבודת השם בקורבנות. אז על זה שהוא מדבר על זה אנחנו לא מתפלאים. מקום מקום צריך לשים לב למה שהוא אומר פה. וכמו שאמרנו, רבנו מלמד אותנו איך קוראים חומש. הוא לא רק יודע מה להגיד, כי
הוא אומר כדוגמת החומש. כשהוא אומר את זה, זה אחרת. זה אחרת מאיך שאנחנו קוראים את החומש. אמר חבר, אני חוזר לתרגום שלי את סימן צדיק ת', משפט ואני מבאר אותו. אמר החבר, אמנם כן, וכאן להם מצוות תורתנו כולן, כתובות בתורה מדיבור השם למשה. וממה שכתב משה ונתן לקהל הגדול ההוא ביותם במדבר, ביחד במדבר, לא נצרכו בה למסורת, קבלה של יחידים, פרשה פרשה, פסוק פסוק, מצווה מצווה. כלומר, לא רעיונות, לא פילוסופיות, לא הרגשות, לא רצונות, לא דמיונות, לא תחושות, לא חוויות, אלא הוויות. הוויות שבאות מדבר השם למשה. מדבר השם שמיים נעשו, וברוך פיו כל צבאם. דבר השם זה החיות האלוהית הפנימית המחוללת, מקיימת ומעצבת את כל היש. ודבר השם זהו מקור דבריו החיים וקיימים, נאמנים וחמדים לעד ולעולמי עולמים, על אבותינו ועלינו, עבדינו ודורותינו, על כל דורות דרי ישראל עבדיך. לשמוע את דבר השם זה לתפוס את הדיבוריות הזאת החיה בנשמת האומה ובתודעתה ובממושותה ובהתנהגותה. זו הנקודה המרכזית של התורה. ועל כן, עניינה הראשוני של התורה הם הקורבנות. ועל כן מציג החבר למלך את הנושא הזה כנושא הראשון של מצוות התורה. תכונת הקורבנות, ואיך מקריבים אותם, ובזה מקום, ולזה צד, ואיך נשחטים, והמלכות השונות שנעשות בדמם ובעבריהם, כולם מביאו מאת השם שלא יחסר מהם דבר קטן ויפסד הכל. כמו ההוויות הטבעיות, אשר מתחברות מיחסים זעירים, מדויקים, לא תסיגם המחשבה לדקותם, שאם יופר סדר היחסים ולו בכל שהוא, הייתה ההוויה הזאת מתקלקלת, והצמח או החי או האיבר או העבר ההוא, דרך משל, פגום או קלה. כלומר, הציות לתביעת הדקדקנות במצוות ובכל מערכת עבודת השם, שעיקרה הוא עבודת הקורבנות במשכן, מה שבמבט חיצוני אולי נראה כצייתנות לכוח עליון, ככניעה אל מול הבלימה האלוהית, בלי מה, אתה לא יודע מה זה אלוהית, מול אותה, מתבטל, כנוע, מצייף, שלעומתם מתאפסות נטיותינו לחשוב, להרגיש, להעריך ולמצוא טעם ועניין בדבר. כל זה מוסבר במבט הפנימי האמיתי של החבר אחרת. לסברות האדם ולרגשותיו, בקביעת צורותיו וסדריה של עבודת השם, אין כל משקל בכל מקום, משום שיחס הווייתנו הלאומית לאלוהות היא כיחס גוף לנשמתו. והחיות האלוהית השורה בנו היא כהוויות הטבעיות שיסוד הרכבתן ביחסים דקים מן הדקים, כלומר, כחיות ביולוגית שתנאים מדויקים להווייתה בדיוק מהותי וקריטי לה. לדוגמה, השלכות כבדות לשינויים הקטנים ביותר בסדר סליל ה-DNA. כי כל מערכת עבודת השם באה להעצים את השראת זרם שפעת החיות האלוהית בנו. ממשיך רבינו החבר, וכן ציין כיצד יש לנתח את הבהמה הקריבה לנתחיה, ומה לעשות בכל עבר ועבר, מה לאכילה ומה לשריפה, ומי הוא האוכל, ומי השורף, ומי המקריב מבין בני הקבוצה שנצטוו על כך, הוא ולא אחר, ומה תהיינה תכונות המקריבים, שלא יהיה בהם מום ולא חיסרון, אפילו בתארם ומלבושיהם, וכל שכן הכהן הגדול, שהותר לו להיכנס אל מקום העניין האלוהי, מקום השכינה, הארון והתורה. וכן צוינו
הנקיות והטהרה הקשורות בכל המעשים האלה, ומדרגות הטהרות והקדושות והתפילות, שהערך תיאורם. ואנו מסתמכים בזה רק על מה שאנו קוראים בתורה ועל מסורת חכמינו. הכל כדבר השם אל משה. הערה קטנה, צדדית, זה הביטוי למקום העניין האלוהי, מקום השכינה, הארון והתורה. במדרגות ההופעה האלוהית, ארבע מדרגות. כאשר המדרגה החמישית, המהותית, העליונה, נסתרת מעליהם. יש מדרגה מעל העניין האלוהי, שהיא ידובר עליה בהמשך הספר, והזכרתי אותה בקדמה לספר. אז יש את העניין האלוהי בבחינת נפש ביחסה אל הלב, השכינה בבחינת רוח חיים בגוף האדם, הארון בו עיקר החוכמה מופקד, כך יהיה כתוב במאמר שני, והתורה הם ענפי עשרת הדיברות שבארון. אז זה ארבע מדרגות שמגלמות את המדרגה החמישית, חמשת החלוקה לחמש החביבה על רבנו. זה סתם צורנית, סטרוקטואלית, לא כל כך משנה התוכן, אבל תראו כמה שהדברים דויקים. כלומר, פה עכשיו אני מוסיף הסברה. לראשונה שומעים לנו כאן על מקומה, פה בסוף הוא אומר, אנחנו לא עושים שום דבר על דעת עצמנו, כמו שאמרתי, לא בגלל צייתנות אל מול הכוח העליון, כמו שהדתיים נוהגים להבין את הנושא הזה. לא, זה לא הסברה של עיקרי אמונת ישראל ותורה, אלא זה בגלל שהקשר שלנו לעניין האלוהי, כי הייתה שכינה בישראל מבחינת רוח חיים בגוף האדם, העניין האלוהי יחסו אלינו, יחס הנפש יחסו אל הלב, אז הקשר זה קשר חיים, וכמו שאתה מכיר במערכת הביולוגית, אתה לא תעלה על דעתך לספור סברות ולהיכנס פה לשינוי סדרים של סביב ה-DNA למשל. אם אז משנה, אם יהיה פה A לפני T ואדומה מאוד. מה שלך נראה לא משנה, ההשלכות של זה במציאות הממשית זה קטסטרופה מוחלטת. אז אתה רואה שהדייקנות במה שנוגע לסדר הופעת החיות היא קריטית. אמנם רבנו לא הבין ב-DNA, אבל הוא אומר מפורש שאתה רואה כמה תנאים כדי שייווצר בביצה אפרוח, אתה רואה שתנאים הם קריטיים, רק תזיז אותו קצת, רק תשנה את החום, כבר לא ייווצרו שם חיים. אז תראו את הפיקרות שלו, איך שהוא רואה בחיים, להתרקמות החיים, גם בכלים, איך נגיד, לעומתנו ובידע המדעי שלנו כיום, אנחנו הרבה יותר מתקדמים, מכל מקום, להבין את הרעיון, הוא כבר הבין. והוא משתמש בזה כמשל. אבל הנקודה עכשיו, אני רוצה להדגיש אותה, זה פה אנחנו נפגשים לראשונה בדבר חדש בספר. אם כי אתם כבר זה לא חדש, כי אני כל הזמן מזליג אתכם שמאלה. אבל הוא אומר פה, אנו מסתמכים בזה רק על מה שאנו קוראים בתורה ועל מסורת חכמים. וואו. אף פעם לא שמענו לפני כן על מסורת רחמנו. אתם מתפלאים, תבדקו, תראו שם שמענו לפני כן על מסורת רחמנו. למה הקבלה הנמשכת שכמו מראה עיניים זה לא מסורת? הקבלה הנמשכת שקיבלנו את התורה. היא זאת שמספרת לנו על התורה, ומעבירה לנו דור לדור את סיפורי התורה. לא הבנו שיש מסורת חכמים מחוץ למה שאנחנו קוראים בתורה. מבין? פה כתוב. אנחנו, על מה שאנחנו קוראים בתורה ועל מסורת חכמינו. חשבנו מסורת חכמינו זה מה שכתוב בתורה. לא, יש פה עוד דבר. זה מה שאמרתי לכם לפני רגע, שבמאמר שלישי, אז הוא יגיד, ידבר על הקבלה, והיא המשך העניין האלוהי, והיא קבלת חכמים היא ממשיכה לתת את התורה, ממשיכה לתת את המצוות. לא כל המצוות ניתנו על ידי משה. לראשונה שומעים לנו כאן על מקומה של מסורת החכמים כהמשך תורת משה. הנושא הזה יפותח ויתברר במאמר שלישי, ושם יתברר שאין עניינה בלעדי ואף לא העיקרי של מסורת החכמים, האמינות במסירת הידיעות וההוראות של משה מסיני ותו לא. לא רק זה התפקיד של חכמים, שהם יודעים להיות טייפ ריקורדרים מדויקים של מה שאמרו הדורות הקודמים. זה לא רק זה, אלא גדול וחשוב מזה.
כי תפוחי זהב לעומת משכיות הכסף בהם הם משובצים. על פי התוכן והרוח ורוח הדברים עליהם עמדנו בסוגיית הקבלה, ראוי למשכילים להבין עצם זרם החיים האלוהי המתגלם בכללות דורות האומה, מתגלה באופיו האידיאלי העדין ברוחם של חכמינו, בהוד נפשם, ברוממות שאיפותיהם, כי רוח האומה יתגלה בגדוליה, אומר הרב קוק. ומאחר שלשיטת רבנו סוד המשכן ועבודת הקורבנות שלו כסוד ועניין המצוות בכללן, מהו? להמשיך את החיות האלוהית של נשמת העולם באורכי המציאות. זה פירוש וזה הטעם וזה התוכן של קיום מצוות. להמשיך את החיות האלוהית של נשמת העולם באורכי המציאות. להשרות את שכינת זרם שפעת החיות האלוהית בנו. על כן הוא מצביע על איכות זרם חיות שכינתית זו, המתגלה בעצם מסורת הרוח הנמשכת מדור לדור בישראל, בהווייתם וברוחם של חכמינו. אתם מבינים? האינפורמציה המדויקת שבידם אינה אלא נגזרת מרוח החיים האלוהית המשכת בהם ומהם, עלינו ועל בנינו ועל כל דורות דור ישראל. אז שוב, החכמים הם לא שומרי האש במובן של השומרים על האינפורמציה המדויקת. אז תשאל אותם, כי הם קיבלו את האינפורמציה מהדורות הקודמים. האינפורמציה שלהם היא מדויקת לא בהכרח בגלל שהם קיבלו אותה מהדורות הקודמים, אלא בגלל שהם אומרים אותה. כי מה שאלוקי בהם זה הרוח, זה החיות, זה רוח האומה מתגלה בגדוליה. ובסדר, יכול להיות שהם נושאים בקרבם גם כן את האינפורמציה מהדורות הקודמים, אבל זה לא רק זה. ואת זה לנכון הוא אומר איפה? כשהוא מסביר לנו את עבודת המשכן והקורבנות. וכן תכונת המשכן כולה, הורתה למשה בהר, המשכן והאוהל והשולחן והמנורה והארון וחצר המשכן ועמודיו ומכסיו וכל מלאכותיו, הוראו לו רוחנית והוא עיצב אותם גשמיים כפי שהוטבו לו. כך כותב רבן. כלומר, תוכן נשמתי רוחני אדיר של נשמת העולם מתגלם ומשתקף במבנה המשכן וחיליו, השכינה. המגמה האידיאלית הנשמתית הפועלת בכל המציאות לובשת צורה ארכיטקטונית במשכן. אין הכוונה שמה שהוראה משה בצורה רוחנית היה מצג שהדמה לו את המשכן בחיליו ארכיטקטוני, ובזה ניתנה לו הכשרה תיאורטית לייצור הטכני. כי גם כאן ראוי להבין את מושג הראייה כפי שהערכנו בהסבר מושג זה לאל בתחילת דברי החבר. ונכון יותר להבין שמשה רואה בריאת הלב הנבואית את הסטרוקטורה הנשמתית הנטבעת לגילום בזרם חיי המציאות הממשית. ואומנם מתוך כך הוא גם יודע את צורת הלבוש שמערכת נשמתית זאת צריכה להתלבש במבנה הממשי של המשכן וחיליו ועבודה זו. מה שאני אומר פה זה משתלם עם דברי הרמב"ן. הרמב"ן אומר, בפירושו בתורה, שאמרו חז"ל בברכות, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. והעניין כי המשכן ירמוז באלו, והוא היודע ומבין סודו. על פי שיטת רבנו, עולה פירוש פשוט וישר לדברי חז"ל האומרים שמצוות המשכן באה לכפר על חטא העגל. כי כעניין התשובה הגמורה באותה אישה ובאותו מקום, בהתאם לחטא כפרתו. הם חטאו בגישת טעות לעניין המשכן. זה היה חטא העגל, לא היה עבודה זרה, אלא איך משרים את השכינה בישראל, וזה הם טעו. כי לא משרים את השכינה בישראל ביוזמה אנושית ובסברה אנושית, גם שכל כוונתה לשם שמיים.
ואתה הם עוסקים בבנייתו בצורה מתוקנת, הכל כדבר השם אל משה. וזה המשכן מחפר על חטא העגל, פשוט. ממשיך רבנו, ממשיך החבר, ובדומה לזה גם הבית הגדול אשר בנה שלמה. הוראה דוד צורתו רוחנית, וכן הבית הקדוש, הבית העולמי, הנצחי, אשר יועדנו בו. הוראה צורתו ותכונתו הנביא יחזקאל. עניין המשכן הוא משך בגילום השראת השכינה בישראל באופן ארכיטקטוני, כמו שאמרנו. ומן המשכן אל המקדש הראשון ועד המקדש השלישי. אך לכאורה לא ברור מה זה קשור לנושא. הלא עשו כאן החבר בסקיצה תמציתית של עניין עבודת הקורבנות והמשכן. בהדגמת המעשה הרצוי בעבודת השם שבמשכן, מה מוסיפה הידיעה על בתי המקדש הנוספים, ובמיוחד מה העניין לספר כאן על בית המקדש השלישי. ובמיוחד אם אנחנו אומרים, רבנו, מי מלמד אותך לדבר? משה רבנו גם דיבר על בית המקדש השלישי. ספר על המשכן. מה אתה מתחיל לספר לנו מידע אישי שלך פתאום? אמנם יש לומר בפשטות שהוא מזכיר זאת כדי בדרך אגב. מה, אסור לו? אסור לו. אז לא ממשה רבינו, הוא אומר מידע אישי. אנחנו שמחים על זה, לא? הכל ראשון, רבי יהודה הלוי, אומר, מותר לו להגיד. ומזכיר את זה רק כדרך אגב, לומר שאין לסברה האנושית כל הגד בעבודת השם. כי זה הרעיון, כל הזמן להדגיש. תראה, לא המשכן, הוא לא קם רק מסברה אנושית, ולא המקדש, ולא גם המקדש השלישי. הכל מיד השם עליה השכיל, או בנבואה להיחזקאל. וכי בעבר, כן לעתיד. על כן תמיד כל הקשור בעניין המקדש צריך הוא להיות מבחינת הכל בכתב מיד השם עליה השכיל, כל מלאכות התבנית. טוב, אולי אפשר תרץ ככה. כל פנים, לגיטימי לתרץ ככה. אך יש לומר שצפון כאן הגד נוסף. אני מציע תירוץ נוסף. לא בסתירה לזה, אבל תירוץ אחר. כי על רקע הכרזת המלך בסימן הקודם, מצאתי, הגעתי אל מעיין החיים אותו חיפשתי. בא החבר להרחיב ולהעמיק בעניינו של המעשה הרצוי. והוא כאומר לו, נכון שמצאת? עכשיו אתה בהתלהבות? בוא אני אממש לך את ההתלהבות. תבין בצורה יותר עמוקה ממה שאתה מבין. כי באמת מה שמצאת פה זה מעבר למה שחיפשת. אך בוא בהבין בצורה טובה ועמוקה מה באמת מצאת. כשאנו מדברים על המעשה הרצוי, על עבודת השם, המשמעות האמיתית ומלוא שיעור הקומה של זה, זה עבודת ישראל עמך. שהיא ורק היא לרצון תמיד. אך ישראל עמך זה הוא משך החיות האלוהית. וחיות אלוהית זאת איננה רק ישות לאומית חשובה המופיעה במרכז ההיסטוריה. כלומר, לא כפי שאתה סבור עכשיו ממה שהתברר לך מכל דבריי עד כה, שבמסגרת ההיסטוריה הכללית מופיעה האומה שבפלאיות החיות האלוהית, שפלאיות החיות האלוהית בולטת בה. ואנו עסוקים במעקב אחר אופי החיות האלוהית שבה. ומתוך עמידה על תנועותיה ונאמנות להם, אנו קוראים להשתדל לצאת בעקבותיה ולהתאים את תנועות חיינו המחשביים והמעשיים לתנועותיה. ובזאת למצוא את המעשה הרצוי. אם כך הבנת את הדברים, אז אתם אומרים, אז הוא הבין טוב או לא הבין טוב? הוא הבין טוב, אבל לא מספיק טוב. כי יש להבין עוד מעבר לזה. לא שהחיות האלוהית מתגלמת במרכז ההיסטוריה באמצעות הפרט המרכזי של המציאות, שמהו הפרט המרכזי של המציאות? עם ישראל, העם הישראלי. זה הבנה שטחית. שהחיות האלוהית מתגלמת במרכז ההיסטוריה באמצעות הפרט המרכזי של המציאות, שהוא העם הישראלי. זה תפיסה שטחית שהמלך נמצא בה עכשיו. אלא להפך, איפה נמצא החבר? הוא לא חבר של המלך, הוא הרב שלו. והוא מבין לא כמו המלך. ההיסטוריה כולה אינה אלא פרט
של ההוויה. וההוויה היא מופע של החיות האלוהית הכללית הכוללת כל. עבודת ישראל עמך היא תנועת עיבוד החיות הכללות, הכללית הזו. זה העניין האלוהי המתגלה בנצח ישראל, כלומר בזרם החיים הכוללת כל דורות האומה מראשית ועד אחרית כאורגניות אחת. עבודת ישראל עמך זו עבודת הנצח של כללות כל הדורות ההולכת ומכוננת את נשמת כל היש הקוסמית אל עניינה ותכליתה של החיות הישראלית. וממילא על מנת לתפוס את רוח הדברים ועניינם עליך להרים את המבט להקפה טוטלית של כל מה שהיה הווה ויהיה. ולהבין שעבודת המשכן ועבודת המקדשים עד עבודת בית המקדש השלישי היא כולה עבודה אחת. רומז החבר למלך, עמוד על האופי האלוהי הולך ומתגלה פה, הצופה מראשית אחרית, כי האחרית היא הראשית. הכל מתחיל מהבניין השלישי, כי הכל חותר אליו, ומשלבי הופעתו מופיעים כל איכויות החיים האלה. בזה אנחנו עוסקים, זה מלוא המשמעות, וזה עניין, וזה מלוא המשמעות ועניין המעשה הרצוי של עבודת אלוהים שבישראל. מה אתם נשאל אתכם, מה אתם מציעים בפעם הבאה? לחזור על זה, או הבנתם, נתקדם מעלה? נחזור. טוב, אנחנו נחזור על זה. איפה נחזור על זה? נחזור על הכל. נחזור מסעיף צדיק.